מאוד לפתוח את הכנס הזה, מבצע עובדה הדגל הדיאור. רגע, היה פה איפשהו את התוכנית של הכנס. אחר בנושא של מוגבלויות, ורוב הנוכחים היו דווקא סטודנטים ודווקא בחוץ פחות הגיעו, ופה אני שמח לראות. אז כל הכבוד לפרופסור אבי ססון ולמריה הצרפי על הארגון הזה של הכנס, ועל זה שבאמת הצלחתם להביא כל כך הרבה אנשים. יפה, יפה מאוד. לפני מספר שבועות, חודש וחצי, משהו כזה, חגגנו את יום העצמאות, כפי שכולכם זוכרים, ובבית הכנסת שלנו אנחנו נוהגים לעשות סעודה מיוחדת ביום הזה. והנושא של הדיון בסעודה, החלק היותר חברתי, היה סיפורי דגלים. מעניין, ואז אני מקבל מאבי את ההזמנה על הנושא שהיום תדברו בו ותשמעו הרבה, על דגל הדיו ומבצע עובדה שבסיומו הגיעו לאילת להניף את הדגל. נושא הדגל עובר כחוט השני בהיסטוריה של עם ישראל, החל מדגלי השבטים במדבר, והרבה שנים לאחר מכן הדגל שהונף בגטו ורשה במרד, דגל נס ציונה, כן, ראשון לציון, שהונף ב-1885, הנפת הדגל כמובן בהקמת מדינת ישראל, ונתקרב יותר לימים שלנו. אנחנו מכירים כולנו את ריקוד הדגלים ביום שחרור ירושלים, ואנחנו רואים גם את כל ההפגנות היום שנערכות בארץ, שנושאים בהם בגאון את דגל ישראל, ולאחרונה ראינו גם את הדגל של ליאודי, שאיבד את אשתו ושני בנותיו ברצח נורא. הדגל הוא לא רק סימן לריבונות, אלא תזכורת לאירועים שונים בחיי האומה, ואת כיבוש אילת במלחמת העצמאות כולנו זוכרים בגלל דגל הדיו המפורסם. נושאי הכנס מעניינים ביותר, ואני מאחל לכולכם הנאה מלאה. לצערי אני חייב לעזוב להתחייבויות אחרות, אז תהנו. תודה רבה. לבאי הכנס ברכות, נשיא המכללה שהלך, יו"ר ועדת השימור הציבורית מחוז דרום פרופסור אבי ססון, מנהלת מחוז דרום אנוכי מריה מצרפי, נציגי משפחות הלוחמים צחקי שריק שיגיע בהמשך, מרצים ומארגנים. מבצע עובדה היה פורץ דרך. זהו מבצע שאירע במרחבי הנגב ויכל להם. מבצע שפרץ דרכים, התגבר על קשיים, ובסופו של יום יצר את התשתית לפיתוחו של הנגב וליצירת הקשר הפיזי עם הנגב הדרומי הכה הכרחי שבין חלקי מדינת ישראל, שזה עתה הוקמה אל הנגב בואכה אומרשרש אילת. יום זה המתמקד במבצע עובדה יציג את תובנות המחקר הצבאי המוראקי, עיצוב הגבולות ותפרוס את היישובים שהתפתחה בחבל ארץ זה בשנים שלאחר מבצע עובדה. במועצה לשימור זה מותיר לנו מרחב אחריות לא מבוטל, כזה הלוקח אחריות על הנחלת הקרבות בנגב, צירי התנועה, הכוחות הצהליים, מקומם, תפקידם והישגיהם. ולא פחות מכך, מאפשר את זיהויים של אותם עוגנים שאינם בבסיס ההתיישבות, החלוציות והתעוזה שהביאה להקמתם של היישובים הללו והמורשת שלהם. דרך סיפורי החלוצים והחלוצות, דרך האלמנטים המבונים והחובה לשמרם, מתוך אותה אחריות המציגה והממחישה את רצף הפיתוח והחידוש הבאים בעקבותיהם שנה שנה, עשור עשור.
לפיכך, חשיבותו של כנס זה הינה בעצם הצפת המחקר, הלקחים ופיתוח אל מול הצורך להגביר מודעות, תוך הבעת הבנת מקרא טובה, המאפשרת למקבלי החלטות להבין ולהפנים את השיח המתחייב שבין שימור לבין פיתוח. בנושאים הנגזרים מכך משקיעה מועצה לא מעט, אם כי לעולם לא מספיק, הן בספרי אתרים ביישובים ובמרכבים הבין יישובים שבגבולות השיפור של הרשויות המקומיות, והן בכלים שיתופי פעולה במקומות השונים כדי הרבה, שיש לנו נציג מחבל אילות, שבדיוק עוסק בנושא. כן. יוטבתה, אילות, העיר אילת, שימור ותחזוקת הבקתה באומרה שרש, ציורי שימור, הפקת פרסומים, פעולות חינוכיות ושירותי הסבר, וזו רק רשימה חלקית. עד כאן בקצרה ומתוך כוונות טובות שיום כזה, מפגש מחקרי כזה, בו לוקחים חלק נאמני שימור ומורשת, יאפשר את הגברת הפעילות שלנו בנגב ובערבה. בהזדמנות זו, ברצוני להביע הערכה לגדעון רגולסקי, אחראי על חבל הערבה, ואותה אלה, מטעם מחוז דרום ועוזר מנהל המחוז, העושה עבודה יסודית וחשובה ומחוז. שיהיה בהצלחה לכולנו, שלכם, מודי שמי. ועכשיו אני מתכוונת להזמין את מר אבי נכון. בואו נסכם מקרות כפיים בסוף לכולם, כדי שישאר גם לאחרים. ליעל שלא נמצאת איתנו, תמסרי לה דרישת שלום. לקרן קיימת, שהייתה שותפה שלנו, איפה ניסים? ניסים פה. ניסים? נא לצלם. תודה רבה. הקרן הקיימת שותפה איתנו בשנים האחרונות, והשנה ביתר שאת. בארגון של פעולות שונות, ובאמת מגיע להם יישר כוח. ויישר כוח לקהל. יש פה קהל שמגיע אלינו מהערבה, יש פה קהל שמגיע אלינו מהשרון. מאיפה? מחיפה, נכון? הגיע הזמן שתרד לשרון קצת. לא עניין של מה בכך, ובאמת מעבר לציפיות שלנו. תודה רבה ל... לאבי נבון שדחף אותנו, ואנחנו בקשר כבר הרבה שנים, אבל הפעם החלטנו שהולכים על זה, ואני חושב שללא הדחיפה של אבי היינו נשארים במשהו הרבה יותר צנוע כמי שבתוכנית ותודה רבה לשאר המרצים, לזאב סיוון חברנו הנבלוג, נבלוג, תראה איך שהמחשבה הולכת ומתקבעת. לשחר שילה, ואחרון אחרון חביב, רגע, אחרון אחרון חביב למורנו ורבנו של, אני חושב, כל הדוברים פה הערב, פרופסור גדעון ביגר, שפגשתי אותו לראשונה בסוף 1981, שלא קיבלו אותי לשום אוניברסיטה, ובר אילן זרקה אותי מהמדרגות עם כל הפניות שפניתי, כי לא היה לי בגרות, היה לי בערך תעודת לידה, ואמרו לי, ילד, לך הביתה. אז הלכתי הביתה, אבל כל כך רציתי ללמוד, שבדחילו ורחימו פניתי לדוקטור גבי הורוביץ במכון אבשלום, ואמרתי לו, תשמע, אין לי בגרות, אין לי כלום, קבל אותי. הוא אומר לי, בוא אלינו. סוף 1981 התחלתי ללמוד אצל גדעון ביגר, ב-1930 עד 21, גיאוגרפיה היסטורית של ירושלים, גדעון, זו המחברת. אני לא יודע אם אתה זוכר, אם התנהגתי יפה, אבל שם קיבלתי את החשק. מה השיון בסוף? זה מכון אבשלום, אפילו לא ניגשתי לבחינה, כי נהניתי כל כך מהלימודים,
שלא עניין אותי הציון, ולימים עשיתי אצבע בעין לבר אילן כשהייתי מרצה שם, וגדעון, אנחנו ממשיכים ללמד את הדברים שלך, ואנחנו שמחים לראות שאתה חדיש ומחודש. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. ארוחת הערב מחכה לכם פה בחוץ. נסיעה טובה וערב טוב. אבי, זה שלך?